היי hey, היי, hey, מה קורה? בואו נמשיך לבנות את המקדש. זה כל מה שהספקתי פעם שעברה. יאללה, בואו נמשיך. אז בואו נעשה כזה דבר. אוקיי, עכשיו אני בקריאיטיב מוד. זה בעצם המקדש שאמור להיות בסוף, המקדש של המים, רק בלבה. צריך שכבה הזאת, בעצם שתי שכבות, 2-3 עד לעמוד השלישי. אוקיי, חזרנו לפה, יאללה בואו נמשיך. זה העמוד השלישי אני חושב, נבדוק. 1, 2, 3, מעולה. צריך להגיע לשם. אני צריך שתזוזו מהמקדש שלי. זוז. גם אתה. בוא חמוד. זוז. עולה. גם אתה. בוא, יהיה כיף למטה. לא. שם. נייס, נייס. יאללה, בוא נעשה את הצד השני.
יופי. זה בשכבה השנייה. אוקיי, כמעט סיימנו. יופי, מעולה. אפשר את כל זה. בקטנה. אוקיי, זה המלחיץ. אוקיי, אז כן יכולות להיות פרוחות. לא ידעתי. טוב, אני מקווה שהם לא יעשו את המקדש.
כן, תכף מסיים את הקומה הראשונה. עולה. אוקיי, אז זה המשטח של הבסיס. עכשיו בואו נבדוק מה עוד צריך לעשות. אוקיי, בעצם בניתי שתי השכבות האלה. עכשיו צריך את השכבה הזאת. ופשוט בלוק אחד אחרי. בוא נבדוק. כן, גם פה בלוק אחד אחרי. פשוט מדרגות. אוקיי, בוא נתחיל מהמדרגות. עצים ככה פוטו. ביי ביי.
סוס בין הדרך. אוקיי, קומה הראשונה. עשית קומה השנייה. רק שלא תבוא איזה רוח בטעות, תשבור לי את הכל. איזה הבדל, מריאת לילה ובלי. נייס, נייס, נייס. יפה. אוקיי, עשיתי את ארבע קומות. נכון, אחד, שתיים, שלוש, ארבע.